בשעה טובה, פרויקט בלוך 10 עובר לשלב הביצוע. פרויקט בלוך 10 עומד להיות כרטיס הביקור של חברת בוני התיכון בתל אביב. מזל טוב לכולם, מזל טוב לדיירים, מזל טוב להורסים, מזל טוב לבונים. יש לנו היום חגיגה גדולה, אנחנו עושים את הבניין הראשון של חברת בונים בעיר בתל אביב. אנחנו עושים פה בניין בין 3 קומות. Doesn't be.